זה יום הלהט"בים, אני רצתי לוועדת הפנים בגלל המפכ"ל, אבל הייתי לפני כן בוועדת חוץ וביטחון. אני רוצה להגיד איזושהי אמירה, שאני שמחה היום שלעומת הצבא שאני שירתתי בו, היום להט"בים משולבים בכל הצבא, וטוב שכך, יש להם את התנאים המתאימים, עוזרים להם אם יש בעיות, ואני חושבת שאנחנו במקום אחר, וצריך להגיד גם את זה, ואני מנצלת את הבמה הזאת. יש לך מה להגיד לרבנים של הציונות הדתית? שיפסיקו, שירדו מהם, שירדו מהחיילות, צריך לאפשר לכולם לשרת. אנחנו במדינה שיש לה כאלה אתגרי ביטחון, שצריכים את כולם לשירות צבאי משמעותי. תודה רבה.